שלום וברכה, המשך לימודנו הקבוע והמשעמם במבוא לתורה שבעל פה. כאמור, השיעור במבוא לתורה שבעל פה איננו על ספר, כי אם על רשימות. השיעור הוא משעמם במהותו, גם אם לפעמים הוא מעניין, משום שמדובר ברשימה של תאריכים, שמות מחברים וספרים. זה פחות או יותר התוכן של השיעור הזה. והוא קרוב להיות ביטול תורה, משום שאיננו עוסק בסוגיה תורנית, כי אם בשלד או בעמוד השדרה של הספרייה התורנית, אבל אין ברירה, יש הכרח לעסוק בדברים האלה, שאם לא כן אנשים יכולים ללמוד שנים ולהישאר מבולבלים בלי הבנה מהו המבנה הכללי של התורה. אנחנו הגענו לתורת האגדה, נכון? למדנו בהתחלה, בעצם אנחנו למדנו שיש שלושה ענפים בתורה שהם מכוונים כנגד עבר, הווה ועתיד, והם תורה שבכתב, עבר, תורה שבעל פה, הווה, תורת הסוד או תורה של משיח, עתיד. בסדר? מסביב לשלושת הענפים האלה יש ספרות יסוד. תורה שבכתב, תנ"ך, תורה שבעל פה, משנה, תורת הסוד, זוהר. אלה הם שלושת ספרי היסוד, והכל משתלשל מזה. כן, מסביב למשנה יש התלמודים, התוספתא, מדרשי ההלכה, וכל ספרות הפוסקים לדורותיה, עד המאה ה-21, ועסקנו בזה רבות. התחום השלישי, שהוא תורת הסוד, הוא מורכב, הוא מזמין איזה תחום אמצעי. משהו שהוא על הגבול בין תורה שבעל פה לתורת הסוד. והוא האגדה. המילה אגדה היא ציון כללי לכל התחום שאנחנו מכנים אותו מחשבת ישראל. כלומר, מה שאיננו הלכה למעשה, כלומר, איננה הלכה חומרית, מעשית, אבל זה הלכה בהלכות אמונות ודעות, חובות הלבבות. וזה נושא בפני עצמו, ובאופן, הייתי אומר, פנימי, עמוק מאוד, זה שייך לתורת הסוד. אבל יש נגלה שבסוד הזה, והוא מצוי בספרות של התורה שבעל פה, אף על פי שהוא קובע ברכה לעצמו במידה רבה. עד כאן ברור? זה התחום שאנחנו התחלנו לעסוק בו בשיעור שעבר, והוא מורכב בחלק הקדום ביותר שלו מהספרות התנכית ולהבדיל הספרות החיצונית מימי בית שני. אבל כיוון שאלה הם דברים שעסקנו בהם כבר, עסקנו בתנך על מרכיביו השונים, ועסקנו בחמשת הענפים של הספרות של ימי בית שני, נכון? עסקנו בחמשת הענפים של ספרות בית שני, אז אנחנו עכשיו עוסקים במה ש מתקופת המוראים ואילך, דהיינו בהתחלה המדרשים. כלומר, מהמאה השלישית לספירה ועד המאה ה-11, פחות או יותר, זאת התקופה של יצירת המדרשים. אבל נשים לב שזה משתרע על תקופת המוראים, הסבוראים, הגאונים וראשית ימי הראשונים. כלומר, מדובר על תקופה ארוכה במיוחד, בעצם התקופה הארוכה ביותר בספרות התורנית, וזה מה שגורם שיש הרבה בלבול לגבי מהותם של מדרשים. יש הרבה מאוד מדרשים, ולא כולם שווים בערכם. כל הקדום יותר מעולה יותר, נחשב יותר בתור סמכות, ומה שמאוחר נחשב כפחות סמכותי, ולפעמים סתם ככה. בסדר? אז המדרשים העיקריים הם, כפי שאמרנו בפעם שעברה, כל אגדות התלמוד, הבבלי והירושלמי, מופיעות בקובץ הנקרא עין יעקב, ולפעמים גם עין ישראל. ברוך אתה אדוני,
אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. למה התורה שבכתב נקראת עבר? דיברנו על זה כשלמדנו את זה בשיעורים הראשונים. האם אני יכול לחזור? ליבי נוקפי. אני לא יודע אם לחזור או לא לחזור. כי מצד אחד כבר למדנו את זה. וזה נמצא בארכיון. ב' זה לא הנושא היום. הרמז הובן. אבל אתה לא מתעקש שאני כן אסביר. כי דבר שהוא כתוב, הוא שייך לעבר בהגדרה, ברגע שהוא כתוב. הוא לא אקטואלי, הוא כתוב. בוודאי, יש מלא מה ללמוד ממנו, אבל הוא כתוב, אז הוא עבר. פשוט מאוד. לעומת זה דבר שהוא בעל פה, אז הוא שייך להווה. אם הוא בעל פה, אז צריך לשמוע אותו. איפה אני שומע אותו? בהווה. מה? אתה אומר שגם התורה שבעל פה הולכת ונכתבת. נכון, גם התורה שבכתב הייתה בעל פה לפני שהיא נכתבה. זאת אומרת, זה כמין גלגל ההולך לאורך ההיסטוריה, שהולך ומדפיס. זה כמו מכונת דפוס שהולכת ומדפיסה. בסדר? עכשיו, איפה היינו? כן, המדרשים. אז המדרשים, למדנו שיש מדרשים עיקריים, יש מדרשים פחות עיקריים. העיקריים הם, וזה כל אחד צריך לדעת אותם, תנחומה, רבה וילקוט שמעוני. דיברנו על זה פעם שעברה. יש עוד כמה מדרשים חשובים, הפסיקתא. יש לנו שלושה סוגי פסיקתא, נכון? פסיקתא רבתי, הנקראת בטעות פסיקתא דרב כהנא. מה? דרב כהנא. יש לנו פסיקתא שנייה, הנקראת פסיקתא דרב כהנא, ובטעות מכונה פסיקתא רבתי. ויש פסיקתא זוטרתי, שהיא מדרש לכחטוב, והוא באמת מדרש מאוחר ביותר, פחות משמעותי. פסיקתא זה בדרך כלל דרשות על ההפטרות, על הפטרות מיוחדות, שחלקן מתקופת האמוראים ממש, חלקן מאוחרות יותר. יש, מה? כי למה זה נקרא בטעות ככה? כי בספרות לא כולם ראו, לא ידעו שיש שתי פסיקתות. וראו שלפעמים מצטטים מפסיקתא דרב כהנא, לפעמים פסיקתא רבתי. אמרו זה אותו דבר. לכן כשהדפיסו את הפסיקתא רבתי, בלי לדעת על הפסיקתא דרב כהנא, כתבו פסיקתא רבתי דרב כהנא. אחר כך מישהו מצא בכתב יד, פסיקתא דרב כהנא, וראה שלפעמים הפסיקתא הזאת מצוטטת, אצל הראשונים לפעמים בשם פסיקתא רבתי. זה מה שקורה, בסדר? יש מדרשים קדומים יותר, קדומים גם כן, למשל אחד המדרשים הקדומים שנתגלה במאה ה-20 בלבד, זה מדרש, סליחה, לא, משנת. משנת רבי אליעזר. המדרש הזה נקרא משנת רבי אליעזר, זה רבי אליעזר ברבי יוסי. והרמב״ם מצטט מהמדרש הזה, קורא לו משנת רבי אליעזר בן יעקב. אז כנראה שכבר אז יש איזה בלבול כבר בימי קדם. זה מקור להרבה מאוד דברים שכתב הרמב״ם שלא ידעו מהמקורו, והיום אנחנו יודעים. יש שתי מהדורות למדרש הזה. מהדורת אנלאו שיצא בניו יורק, ומהדורה חדשה שיצאה בבני ברק, שמשמיטה את כל ההערות המדעיות כדי שחס וחלילה בחורי ישיבה לא יקראו ספר מדעי. אבל זה מנוקד. כן. אגב, יש גם ציטוטים של המדרש הזה לפעמים בגרסאות שונות ממה שלפנינו. כנראה אם כן שהיו כבר כמה גרסאות בהיסטוריה של המדרש הזה. מה? זה גניזות, אני יודע, יש כל מיני. הגניזה הקהירית בוודאי גם חלק, אני לא יודע בדיוק באיזה כתב יד מצאו, אולי בוותיקן, יש כל מיני. יש היום עוד הרבה מאוד כתבי יד שמחכים רק שיבוא מישהו לגאול אותם. זה לדעת. יש מדרשים שהגיעו מתימן שלא הכירו. כן.
יש דיברת על הגניזה, קיירית רציתי להגיד על זה משהו. כן, למשל, זה דיברנו, זה הקשר אחר, כי זה שייך למדרשי הלכה. מדרשי הלכה כבר למדנו. אבל זה מזכיר קצת מה שדיברנו על המחילתא דרשב"י. כן, יש מחילתא, לעומת המחילתא סתם, שהיא מחילתא דרבי ישמעאל, למדנו שיש מחילתא דרבי שמעון בר יוחאי. היה ידוע על קיומה מתוך ציטוטים של הראשונים, אבל הספר עצמו הלך לאיבוד. אבל במאה ה-20 התחילו למצוא בגניזות חלקים חלקים, בין היתר גם בגניזה הקהירית, חלקים של המחילתא הזאת, והרב קשר, זיכרונו לברכה, אסף את כל המקומות שמצאו, ובנה כמעט את כל הספר מחדש, נקרא מחילתא דרשב"י. גם זה מקור להרבה הלכות ברמב״ם שלא ידעו את מקורן. בסדר? אני סוגר את הסוגריים כי זה על מדרשי ההלכה, ואנחנו חוזרים למדרשי האגדה. בסדר? יש, למשל, מדרש קדום נקרא מדרש שירה שירים, הוצאת קהות. כן, יש כל מיני דברים שמתגלים מדי פעם. אבל יש מדרש קצת יותר מאוחר, אבל יש לו ברכה בפני עצמה, כי הוא מצוטט על ידי גדולי הראשונים כמדרש חשוב. זה פרקי דרבי אליעזר. עכשיו, בפרקי דרבי אליעזר יש הרבה מאוד חומר תנאי, אבל כנראה שהעריכה של הספר הזה מאוחרת. אבל זה לא מנע מרשי, מהרמב״ם, להתייחס בכבוד אל הספר הזה, אם כי מדי פעם להקשות גם קושיות. מה? כן, תנא דבליהו זה גם מדרש יותר מאוחר, רק רגע. יש גם מדרשים רבים שגנוזים בתוך התרגומים. יש תרגום, אונקלוס על התורה. מה? מה זה מדרש? מדרש אגדה, אתה מתכוון. כן, מדרשי אגדות זה כל הספרות של חז"ל שעוסקת בעניינים שאינם הלכה, אלא ענייני אמונה או מידות, או סיפורים לפעמים, שאינם כתובים בסגנון שיטתי פילוסופי. אלא בסגנון הידוע מן האגדות שבש"ס. סליחה? סגנון פילוסופי, אנחנו נגיע לזה, יש ספרות מאוחרת יותר, אבל עוד לא הגענו לזה. יש לי בעיה, אני לא יכול להגיד, לדבר על שני נושאים ביחד, ואחת הסיבות היא בגלל שאני לא אלוה. כן? אני מקווה שזה לא מאכזב אף אחד, אבל זאת היא עובדה. כן, עכשיו בואו נחזור למדרשי האגדה. אז מדרש פרקי דרבי אליעזר, התחלתי להגיד משהו על התרגומים. למה נזכרתי בתרגומים? בגלל מדרש פרקי דרבי אליעזר. במדרש פרקי דרבי אליעזר, אחד מהסימנים לאיחור של המדרש, זה הדיבורים המרובים על מלכות ישמעאל. מלכות ישמעאל התחילה להיות משמעותית מאז התפשטות האסלאם, לא לפני כן. אבל זה מזכיר לי, יש תרגום אונקלוס על התורה, ויש תרגום יונתן על נביאים. אבל יש, במקראות גדולות יראו שכתוב מדרש יונתן בן עוזיאל על התורה. אם זה יונתן בן עוזיאל שכתב את זה, אני קוגלגר. זה לא יונתן בן עוזיאל, אלא זה תרגום ירושלמי, שבטעות קראו לו תרגום יונתן. למה? תו יוד. תו יוד, תרגום יונתן. אבל זה התרגום ירושלמי. בסדר? עכשיו, זה כתוב בארמית. אז אם זה כתוב בארמית, הוא נכתב עבור אנשים שעדיין דיברו ארמית. זה לא יכול להיות מאוחר מאוד. אבל מצד שני, יש שם דברים כגון מי הייתה אשתו של ישמעאל. כן, ותיקח לו אמו, אישה מארץ מצרים, והמדרש אומר שתי נשים, פתימה ועדישה. וגם מובא בפרקי דרבי אליעזר, פתימה ועדשה, חג'יג'ה, כן, הייתה
אשתו הראשונה של מוחמד, אישה השנייה פטימה, אז נראה שיש בכל זאת איזושהי חדירה של של נושאים הקשורים לאסלאם בתוך הדבר הזה. יש אפילו רמזים על מסעות הצלב, כן? אז בכל זאת רואים שיש דברים מאוחרים. מדוע לא? אם הם חושבים שזה מה שנרמז בפסוק. כמו שמישהו שלח לי מייל היום, לא הבנתי. איפה רמוזה מלחמת גוג ומגוג בפרשת וישלח? מי אמר שחייב להיות? כן? אבל כנראה שחושבים שחייב להיות. בסדר? מן הסתם, אנחנו הרי, התורה היא מספרת לנו גם את העתיד לבוא, גם הנביאים, ואנחנו חיים אלפי שנים אחרי כל זה. מן הסתם שהמאורעות שקוראים לנו רימוזים שם, נכון? למשל, כשהייתה האימפריה הבריטית בעולם כולו, האימפריה הבריטית שלטה על כל חצי מן העולם. המלך קראו לו ג'ורג'. אז יש כאלה שאמרו שהוא גוג המקראי. גוג, ג'ורג', דומה. מיוחד לפי הגימל התימנית ג'ה, ולפי הגימל הספרדית הבלתי תגושה, אז זה עושה ג'ור. אז ג'ורג' זה ג'ור, יכול להיות, כן? ועד החיבורים האלה? כן. טוב, בבקשה. מישהו, לא יודעים מי כתב. זה בתחילת התקופה של הגאונים כנראה. התרגום יונתן, כן, תרגום... מה? ירושלמי זה ביטוי שהיו מציינים בו כל ספר שבא מארץ ישראל. הרבה פעמים רואים אצל הראשונים באשכנז, הם אומרים כתוב בירושלמי. ואז אנחנו מחפשים בירושלמי שלפנינו, זה לא כתוב. אז יש כאלה שאמרו שהיה לראשונים חלקים של הירושלמי שהלכו לאיבוד. אבל האמת היא שהביטוי ירושלמי ציין כל ספר שהגיע מארץ ישראל, קראו לו ירושלמי. בסדר? איך אתה יודע? נו, ואז מה? ארץ ישראל לא הייתה קיימת בימי הגאונים? היו גאונים גם בארץ ישראל? כן. מה למה לא? מה? לא, זה לא שלקחו מהאסלאם, אלא דיברו על האסלאם. טוב. לא, זאת עובדה היסטורית. כן, שהנשים של מוחמד קראו להם חג'יג'ה ופטימה. נכון, אנחנו יודעים היסטורית שהם הנשים של ישמעאל, של מוחמד, והתרגום יונתן נותן את השמות של נשי מוחמד לנשיו של ישמעאל. לא, בעקבות הבודהיזם, מה? זה נכון, מה שאתה אומר. כן, אבל העובדה ההיסטורית היא לא שקר. מה, ישמעאל זה בן אדם, בן של אברהם. הוא אבי אביהם, מה? ודאי שהוא זה לא מוחמד. אבל המדרש רואה דברים שנאמרו על מוחמד ומשליך אותם אחורה עד ישמעאל. מה הבעיה שלך עם זה? אני לא מבין. אתה עושה מזה כאילו גילית עכשיו פצצת אטום. טוב, בסדר, יאללה. בואו... אתה יודע מה שכתוב, ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו. אתה פשוט, אתה גירית אותי, אז אני אין לי ברירה. ויקח אברהם את עצי העולה וישם על יצחק בנו. כאדם הנושא את צלבו. נכון? כך כתוב במדרש ילקוט שמעוני. כי כשהיו צולבים מישהו הרומאים, אז חלק מהביזוי שעושים לבן אדם לפני שצולבים אותו, שהוא צריך לסחוב את הצלב שלו. כן? אז פה יצחק הולך להישרף על גבי העצים האלה,
אז הוא נושא, אז הנה, מוטיב נוצרי. נכון? טוב. אתה רוצה עוד כאלה? אני יכול. בסדר. או שאתה רגיש מדי. טוב, בואו נחזור למדרשים של תקופת הגאונים. כן, כי על תנחומה רבה וילקוט שימור דיברנו פעם שעברה. נכון? או לא? כן, זוכר? כן. עכשיו, יש גם מדרש בתקופת הגאונים, מאוד מעניין, נקרא תנא דבי אליהו. עכשיו, זה מעניין כי בגמרא כבר מוזכר תנא דבי אליהו רבה ותנא דבי אליהו זוטה, אבל אנחנו רואים שהתנא דבי אליהו שלפנינו הוא בסגנון מאוחר. ולכן יש להניח שזה לא בדיוק אותו תנא דבי אליהו שמוזכר בגמרא, או שעל כל פנים הוסיפו הרבה על התנא דבי אליהו המקורי. אבל זה מבטא את המצב של האומה בגלות. למשל, המדרש המפורסם בתנא דבי אליהו, ששאלו את אליהו הנביא מה יותר חשוב, ישראל או התורה. והוא אומר, בני אדם אומרים תורה חשובה, קודמת, ואני אומר ישראל קדושים קודמים. זה לגבי תנא דבי אליהו. יש הרבה קבצים של מדרשים מאוחרים וקדומים ביחד, שקובצו על ידי מלומדים שונים. אחד המלומדים האלה היה הרב דוקטור אהרון ילינק. אהרון ילינק, שהיה רב בווינה. והוא היה כזה מסקיל, ואחד הכיפים שלו זה היה לאסוף מדרשים עתיקים ולהדיר אותם. על כל מדרש הוא כתב הקדמה מאוד יפה בגרמנית, מה שמעצבן, כי צריך לדעת גרמנית כדי להבין אותו. והוא עשה מזה שישה קבצים קטנים הנקראים בית המדרש. בתוך בית המדרש, כל קובץ וקובץ הוא קרא לו חדר. חדר ראשון, חדר שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. ששת החדרים האלה הודפסו במהדורת צילום מחדש בירושלים בשני כרכים. כרך ראשון זה חדרים א' ב' ג', הכרך השני ד' ה'. זה נקרא בית המדרש. יש ספר אחר של קובץ מדרשים של הרב שלמה אהרון שלמה, וגם כן אהרון, מעניין, ורטהיימר, שהיה רב בסגנון ירושלמי של פעם, עם הבגד עם הפסים והכל, והוא הוציא ספר הנקרא לא בית המדרש אלא בתי מדרשות, שני כרכים גדולים בהוצאת ראובן מס. יש חלק מהדברים שנמצאים גם פה וגם שם, אבל זה ספר בית המדרש וזה ספר בתי מדרשות. מה? זה, אני אמרתי מראש שבקובצי המדרשים יש הכל. יש דברים עתיקים, יש דברים מאוחרים, יש דברים מקובלים, יש דברים שיש עליהם ביקורת, יש הכל. זה בדרך כלל נחשב לבעלי סמכות. עכשיו פה אני מביא סלט. נגיד בבית המדרש אתה תמצא ספר רחלות. רחלות זה ספר מכובד מאוד. כן? יחד עם זה אתה תמצא שם אגדתא דשמעון כיפה, שזה ספק גדול אם בכלל זה יהודי או לא. זה אגדה מעניינת מאוד על המייסד של הנצרות פטרוס, ששמו היה שמעון כיפה. אז שם דברים מוזרים. או למשל אגדתא דבן סירא. לא, זה לא ספר בן סירא, זה אגדתא דבן סירא, שיש מהראשונים שסמכו על המדרש הזה, ויש כאלה שאמרו שאסור לסמוך על המדרש הזה, שנאמרים דברים שלא יעלו על הדעת שם, וכדומה. אז זה אמרנו בית המדרש ובתי מדרשות. יש עוד קובץ נוסף מאוד חשוב, נקרא אוצר המדרשים, מאת הרב דוד אייזנשטיין,
שהיה רב באמריקה. והוא אסף המון מדרשים, שני כרכים גם כן. זה מלא בבלגן אטומי, אבל יש שם כל מה שאתה רוצה, אתה מוצא. אז הנה קבצים נוספים של המדרש. יש מדרשים שנקראים אגדות היהודים, The Legends of the Jews, נעשה על ידי אחד בשם גינסבורג באנגלית, והוא אסף מהרבה מאוד מקורות שונים ומשונים, ולפעמים הרבה יותר קל למצוא את זה אצלו מאשר במקום אחר. תורגם לעברית, נקרא אגדות היהודים. עכשיו יש גם ספר כל אגדות ישראל מאת א' לבנר, שני כרכים גם כן, כתוב בסגנון פסדו תנכי מנוקד וטוב לילדים, אבל יש שם הרבה מאוד אגדות מאוד מעניינות שאתה מוצא אותן רק שם. יש עכשיו מדרש אחר, יש כמה מדרשים שהגיעו אלינו מתימן שלא היו ידועים, למשל מדרש מאור האפלה, מדרש קדום, וגם יש מדרש הגדול. מה זה מדרש הגדול? היה חכם אחד בעדן שבתימן, רבי שלמה העדני, שאסף הרבה מאוד מקורות קדומים ומאוחרים, ועשה מעין מדרש רבה, שהוא היה זה שהיה נלמד אצל יהודי תימן. קראו לו מדרש הגדול. יצא בחלקים שונים במהדורות שונות, היום 10 כרכים, הוצאת מוסד הרב קוק. יש גם לפעמים חופפים, בוודאי. יש גם מדרש תהילים הנקרא גם מדרש שוחר טוב, שתי מהדורות שונות, אחד עם ביאור מתנות, לא מתנות כהונה, שכחתי, לא, אולי מתנות כהונה, על כל פנים יש מהדורת בובר, רב שלמה בובר, גם כן מהדיר מדרשים מפואר מתקופת מהמאה ה-19, אביו של מרטין בובר המפורסם, הפילוסוף. יש לו גם מדרש אגדה שהוציא בובר. מדרש אגדה הוא כנראה הספר שרשי מזכיר בשם מדרשו של רבי משה הדרשן מטולוזה. רגע, אני בטוח שוכח פה משהו. כן, מדרש שמואל ומדרש יוב, כן, יצאו ביחד עם מדרש שוחר טוב על תהילים. זה פחות או יותר הכל. יש פה ושם עוד כמה מדרשים שמדי פעם מתגלים, מדרש ויזהיר וכולי, אבל זה פחות או יותר הספרות המינימלית של מדרשים שצריכה להימצא בספרייה של כל יהודי. כן. בוודאי, צריך לדעת. איך אמר רבי יעקב קנפנטון, רבי יצחק קנפנטון, אין חוכמתו של אדם מגעת אלא עד איכן שספריו מגיעים. שכחתי אגדת עד בראשית, וגם מדרש אגדת אסתר ובראשית רבתי. כן, יש בראשית רבה, אבל יש גם בראשית רבתי, מהדורת תיאודור אלבק, שם יש דברים שלא נמצאים בשאר המקומות גם כן. ודאי צריך את כל המדרשים. היה יהודי אחד במאה ה-20, הרב מנחם מנדל קשר, הוא רצה לסדר את כל החומר המדרשי הקיים על כל פסוקי התורה, קרא לזה תורה שלמה, 34 כרכים. אבל הוא לא הספיק לגמור את הכל, זה פחות או יותר שני שליש במדבר. כן, זה אחלה ספר, כי כיוון שהוא תלמיד חכם גדול, אז הוא גם כתב הרבה הערות ופלפולים ודברים חשובים בכל מיני כיוונים. אגב, יש עוד ספר אגדה שנקרא אגדה של פסח בהי, שם גם כן יש כל מיני אגדות שנמצאות רק שם.
איך זה יגלגל מאלף ל', דיברנו על זה בשיעור הקודם. לא יוכבנו. נכון. הלאה, מה? כשרש"י אומר רבי משה הדרשן, הוא מתכוון לרבי משה הדרשן. אבל יש ספר שמצא רב שלמה בובר, הנקרא מדרש אגדה, ככה הוא קרא לו. הוא החליט לקרוא לזה ככה. בהקדמה הוא מסביר שזה כנראה הספר שרש"י קורא לו מדרשו של רבי משה הדרשן מטולוסה. בסדר? לא לבלבל בין טולוסה לטולוז. זה שתי ערים שונות, האחת בדרום צרפת, השנייה בצפון ספרד. אפשר להתבלבל. זה נורא, נכון? אם מבלבלים זה נורא. זה פחות או יותר התקופה המדרשית. עכשיו, מה שמעניין בתקופה המדרשית, זה שהסגנון של האגדות הוא פנימי ליהדות. חוץ מאשר לפעמים כמה מקבילות עם אגדות של העמים, אבל זה סגנון שהוא פנימי לבית המדרש. ולכן קשה לאדם מודרני או חניך של התרבות המערבית להתייחס ברצינות למדרש, לפעמים זה נראה לו סתם אוסף של גיבובי דברים, כי הוא לא מבין את השפה של חז"ל. בשביל זה כתב המהר"ל מפראג ספר שלם כדי להסביר את מהותה של האגדה ואיך צריך לקרוא אגדות. הספר הזה נקרא בשם באר הגולה. קדם לו כמובן ספר מאמר האגדות של רבי אברהם בן הרמב״ם, מודפס יחד עם מלחמות השם בהוצאת מוסד הרב קוק. ויש גם מאמר האגדות מאוחר לו של הרמח"ל בספר המאמרים. מה? כן. מה הבעיה שלך? יש ספר מלחמות השם של הבן של הרמב״ם, כן. זה לא מלחמות השם של הרלב"ג. ולא מלחמת השם שיצאה בירושלים נגד הרב יחיא קפח. לא. בסדר? זה מלחמות השם אחר. זה גם לא מלחמות השם של הרזה. זה של הרמב"ן, סליחה. הרמב"ן. כדי להשיב על השגות של הרעבד על הרזה. טוב, זה לא. בסדר? זה מלחמות השם של הבן של הרמב״ם. אז שם יש גם מאמר על האגדות, יש גם מאמר האגדות של רמח"ל, ויש גם מאמר האגדות של רבי יעקב מעמדין, אני חושב, בהקדמת המדרש רבה. קיצור, על האגדות נכתבו הרבה ביאורים של כיצד לומדים אגדה. כן, ראיתי למשל פעם ספר דרך אמונה לרבי אברהם ביבאגו. נכון? רבי אברהם ביבאגו, שהיה חכם שני דורות לפני גירוש ספרד, כתב ספר דרך אמונה. ראיתי מהדורה של הספר הזה, מהדורה של אקדמאי, שכותב בסגנון מתנשא בהקדמה, והוא כותב, מעניין שביבאגו, חבר שלו, כן? קורא את אגדות חז"ל כהבעת דעות פילוסופיות. מעניין, כלומר, איך רבי אברהם מבאגו חשב שחז"ל ידעו לחשוב? כן, זה מדהים, נכון? בסדר. אז זה צריך לדעת, לקרוא את הסגנון הזה. אגב, כפי שאמרתי, יש לפעמים גם קצת קריצות לכיוון של הספרות של העמים. למשל, יש מדרש הנקרא מדרש יהושע בן נון. שמעתם על המדרש הזה? זה מדרשון, נמצא בבית המדרש של ילינק. שם יש תיאור מעניין, מה זה יהושע בן נון. ניצל מן הדג, נון זה דג, נכון? יהושע, ניצל, נושה. יהושע בן נון הוא ניצל מן הדג. אז המדרש מספר סיפור שלם על איזה... בעברית. נון זה דג, בעברית. אז הגיע הזמן שתדע שנון זה דג בעברית. זה גם בארמית, בארמית נונה. נונה זה דג. אבל גם בעברית יש אמנון, שמעת על דג האמנון? נכון? כן, אני מציע שתעיין בזמנך החופשי במילון. ותראה ערך נון.
בסדר? אז הוא ניצל מן הדג, אז יש במדרש הזה סיפור על אדם שהודיעו לו שאשתו שבהיריון, כשאשתו בהיריון, האסטרולוגים אמרו לו, תדע לך שהילד הזה כשהוא ייוולד הוא יהרוג אותך ויקח את אמא שלו לאישה. מכירים את זה מאיזשהו מקום? אדיפוס, נכון? אותו סיפור. ואז מסופר שמה במדרש שכאשר הילד נולד זרקו אותו לנהר. בא דג, בלה אותו, והקיע אותו בגדה השנייה. אז הוא, יהושע, נושה, בן נון, מהדג. מצאו אותו עיקר ועיקרית, וגידלו אותו. כיוון שגדל, נהיה שופט בעירו. יום אחד הביאו לו רוצח למשפט, וגזר עליו גזר דין מוות, והרגו אותו. זה היה אבא שלו, הוא לא ידע. אבל באותה המדינה היה חוק שכאשר שופט מחייב גזר דין מוות למישהו, הוא צריך לשאת את האלמנה. אז הוא הלך לאלמנה שהייתה אמא שלו, וכאשר קרב אליה נטפו דדיה החלב, והוא הבין שזאת אמו ולכן לא בא אליה. עכשיו שימו לב שזה דומה ובדיוק הפוך. א', לא הוא עצמו הרג את אבא שלו, הוא שפט אותו למוות והוא היה רוצח, אז בסדר, הגיע לו. וכאשר הבא לגילוי עריות, נמנע גילוי העריות. אז זה אותו סיפור, הפוך. בסדר? יש כמה מדרשים כאלה שמכוונים לעומת הסיפורים היווניים. כדי להראות שאנחנו לא משועבדים לגזירת הגורל. הרי מה זה הסיפור של תסביך אדיפוס? שיש גזירת גורל על האדם. היהדות לא מאמינה בגזירת גורל, היא מאמינה בחירות של האדם. אז באים להראות לך שאנחנו לא תקועים עם האסטרולוגים. מה? הסיפור הזה לא היה ולא נברא. אבל הוא כתוב. כן, מה אתה אומר? למה הם כתבו ככה? כי זה מתכתב לפעמים, אתה כותב דברים לעומת דעות המנסרות בחלל העולם. אבל הם כתבו ככה, אז זה בגלל שהם מתכוונו, ככה מסביר גם הרמב״ם, ללמד באופן שיועיל לכל השומעים. שהשומע הפשוט בבית הכנסת זה יועיל לו במשהו, והחכם יבין משהו אחר יותר עמוק. מי הוא? רבי אברהם בן הרמב״ם? זהו, זה כאן אנחנו צריכים להבין למה מכאן ואילך שינו את השפה. כן, זה בדיוק מה שאני רוצה להגיע אליו. כן. אתה שואל האם הסיפורים שמסופרים במדרשים הם סיפורים שקרו? נכון? זה מה שאתה שואל? האם רשי, למה שרשי יהיה ספציפי? למה שלא תשאל את זה בכלל? על כל מה שכתוב במדרשים. בוא נרחיב את השאלה שלך. במקום נשאול רק על רשי, נשאול על כולם. בסדר? תשובה? לא יודע, זה גם לא משנה. הלאה. כן. אני לא שומע. רק שנייה, אני רוצה להביא לך משהו. כתוב, כי איש הרגתי לפצעי וילד לחבורתי, נכון? אז רשי מביא שם איזה מדרש מאוד מורכב על קין שהלך, היה כבר עיוור, והוא ראה, והיה איתו, לא קין, למך היה עיוור, והלך ביער עם הבן שלו תובל קין, והוא ראה מרחוק איזושהי דמות, והוא לא ידע שזה קין, הוא חשב שזה חיה, וירה חץ, והרג אותו. כשהוא הבין שזה קין, סבו, אז הוא כל כך הצטער שהוא חיבק את בנו תובל קין וחנק אותו. ועל זה אומר, כי איש הרגתי לפיצי זה קין, וילד לחבורתי זה תובל קין. זה המדרש שמביא רשי. דבר אחר, לא הרג למח אדם. בסדר? אלא, הוא מסביר, וכי איש הרגתי לפיצי, לא הרגתי אף אחד. וילד חבורתי, לא הרגתי ילדים. אז למה אתם לא רוצות להביא ילדים? כך אומר לנשב. אז אתה רואה
לפי הפירוש השני ברש"י, דבר אחר. זאת אומרת, אחרי שיש לך פה מדרש כזה, שמספר לך סיפור ססגוני ועסיסי, פתאום רש"י אומר, אתה יודע מה, זה גם לא היה. אז מה? אז מה? כן, מה אתה רוצה? נכון. נכון. נכון, כשלומדים ספר צריך להבין את דרכי המחבר. כן, כלומר אתה לא יכול לקרוא ספר של המהר"ל כמו שאתה קורא את העיתון. כן? העיתון יש לו סגנון משלו, למהר"ל יש סגנון משלו, וצריך להבין מה המטרות, מה האופי, מה עולם המושגים של המחברים, נכון? נכון. לא, זה כיוון, נותן לך כיוונים. יש שם שבעה חלקים בספר של המהר"ל. כן. טוב, עכשיו נשאלת השאלה, מה קרה שפתאום רבותינו שינו סגנון? השינוי חל במאה התשיעית. אז קודם כל אני רוצה להבין למה שינו סגנון, אחרי זה נראה על איזה ספרים מדובר. וזה משום שבימי הביניים התחיל שחקן חדש לשחק במגרש של האמונות והדעות, וזה הפילוסופיה היוונית. אמנם הפילוסופיה היוונית היא עתיקה מאוד, הרי הפילוסופים היוונים הגדולים היו עוד בסוף ימי התנ"ך ובראשית ימי בית שני, אבל הספרות כספרות של הספרות שלהם לא חדרה כל כך אל השטח של בית המדרש. אבל במאה התשיעית קרה משהו שגרם שהפילוסופיה היוונית וגם המדע היווני הפכו להיות רלוונטיים מאוד, ואז הרבנים היו צריכים להתייחס, ואז שונה כל הסגנון, ומאז מתחילה מה שנקרא הספרות של מחשבת ישראל או הפילוסופיה הדתית של ימי הביניים. מה קרה אז? היה מה? לא, האסלאם זה כבר במאה השביעית. אבל למה התחילה פילוסופיה מוסלמית אז? זאת השאלה. היה בבגדד חליף בשם אל-ממון. אל-ממון. והוא החליט להקים מוסד בשם בית אל-חכמה. בית החוכמה. בית אל-חכמה. והוא החליט להביא לתוך הבית אל-חכמה הזה, להקים שם ספרייה ענקית, להביא את כל הספרות המדעית והפילוסופית של ימיו, מכל הארצות, מהודו ועד כוש, ועד אירופה, הכל הוא הביא. אבל עיקר הספרות הייתה ספרות, כמעט הכל היה כתוב ביוונית, והוא פנה אל פקידים ביזנטים, מהאימפריה הביזנטית, נוצרים, ואל יהודים, שיתרגמו את הספרות הזאת מיוונית לערבית. ואז כך נודעה הפילוסופיה היוונית בעולם המוסלמי, ומכאן ואילך היה צורך להתייחס אל התכנים האלה. ומאז הרבנים התחילו לכתוב ספרים המתמודדים עם הפילוסופיה היוונית והנחותיה. עד כאן ברור. ולכן הסגנון משתנה מכאן ואילך. יש גם אתגרים נוספים, הקראות שמתחילה גם אז להקות בישראל, וגם אליה צריך התייחסות. בסדר? טוב. קטוס, הראשונים אגב שראו לנכון לכתוב ספרים בפילוסופיה, בעברית או בערבית, כיהודים, היו דווקא קראים. למשל, סלמן בן ירוחם ודוד אל-מוקמץ, כל אלה ראו לנכון לכתוב ספרים שהתמודדו עם הפילוסופיה היוונית. על קרקסני גם. רק אחר כך זה עבר לרבניים. אז צריך לזכור רק דבר אחד, שבאותם הימים החליפות עברה מסוריה
מדמשק לבגדד, נכון? דיברנו על זה כשלמדנו על תקופת הגאונים, ולא עוד, אלא שגם הישיבות של סורה ופומבדיטה, אף הן עברו לבגדד. בגדד הייתה הבירה של האימפריה המוסלמית שהסתרעה מהאוקיינוס האטלנטי ועד סין, הייתה האימפריה הגדולה בעולם. בעצם אפשר לומר שהרבנים היו במרכז התרבותי של העולם כולו. במרחק של 50 מטר מרב סעדיה גאון, נמצאת שם האוניברסיטה הגדולה בעולם. ואז היה צורך להתמודד. בגדד, כן. איפה הייתה ישיבה? בבגדד, שנאמר איכה ישבה. בגדד. מאיפה סורה ופומבדיטה עברו לבגדד? מסורה ומפומבדיטה. נכון? מה יכולתי לענות שלא התשובה הזאת? לא, זה פשוט לא מובן. מאיפה עברו סורה ופומבדיטה? הם עברו מסורה ופומבדיטה. זה מתבקש, לא? ודאי שהיא נסגרה. שאלה מתי? איפה סורה ופומבדיטה היו? למה שאני אסביר? הרי הסברנו את זה בחלק על התורה שבעל פה של הזרימה ההלכתית, או שכל מה שאני מלמד זה לטמיון. איפה הם היו סורה ופומבדיטה, לפי דעתך? סורה מובן, איפה? בסורה, ואז פומבדיטה? בסורה, אתה כן זוכר איפה זה? איפה זה? סורה זה סוריה? ליד בבל? בבבל. גם בבבל. כן. הדברים האלה מפורשים בתלמוד הבבלי. שזה כל בחור ישיבה לומד. בסדר? טוב. אבל בואו נחזור לעניין. סורה ופומבדיטה עברו מכן לבגדד והיה צריך להתמודד. ראשון שמצאנו שכתב ספר פילוסופיה מבין הרבניים היה רבי יצחק הישראלי. כן, לא, שכחתי קצת. מה קורה כשהכל עובר לבגדד? ואז מתחילה גם הקראות. הקראות מתחילה בימי רב יהודה גאון וענן בן דוד ובנימין נהוונדי ושאול מתחילים לבסס את הקת החדשה, נכון? האם הספרים שנכתבו על ידי הקראים נתקבלו על ידי חכמי ישראל? התשובה היא כן. למשל, הספר של דוד המוקמץ מוזכר בספר חובות הלבבות, בשם ספר המקמץ. כי המתרגמים לא ידעו מה זה המוקמץ. אז אמרו ספר המקמץ. כן? לא ידעו מה זה בכלל. אבל זה ספר פילוסופיה של דוד המוקמץ, שהיה קראי. בסדר? טוב, בכלל, חובות הלבבות מצטט מכל מיני ספרים מוזרים. האם מותר לספר שבחובות הלבבות יש ציטוטים מהקוראן ומהברית החדשה? אסור להגיד, נכון? אז בואו לא נגיד את זה. עכשיו, חכמי האומות אמרו ככה. חכמי האומות. מה? לא, לא, לא. ספר חובות הלבבות נחשב לספר מאוד נכבד בעיני כל חכמי ישראל מאז הופעתו. כן, כל השאלה היא מי העתיק ממי, כי הרי בעירו של החובות הלבבות בסרגוסה היה גם חכם מוסלמי חשוב שכתב ספרות סופית, ואם אתה משווה אתה רואה שורות שלמות בשני הספרים אותו הדבר. השאלה היא מי העתיק ממי, שאלה מעניינת. טוב, אבל תגיד את זה יותר נמוך, כדי שבטוח אף אחד פה לא ישמע. אני אומר, גם יש שם ציטוטים של חובות הלבבות, שזה לקוח מהקוראן למשל. נו. זה לא מדגש אמוני. זה ברור שבעל חובות הלבבות איננו מאמין, לא בנצרות ולא באסלאם, הוא מאמין ביהדות. אז למה הוא מביא את הציטוטים האלה? בתור דברי חוכמה. דברי חוכמה, דברי מוסר. כן, יש כל מיני דברים כאלה. למשל, יש אפילו סיפור
שמביא הרמב״ם בפירושו למשנה במסכת אבות, על מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש רימה ובן אדם תולעה. אז שם הרמב״ם מספר סיפור על איזה חסיד שירד בספינה, נכון? ושבמחילה מכבודכם השתינו עליו וכל מיני דברים. יש שם סיפור שלם של הרמב״ם. הוא אומר, מצאתי באחד מספרי המוסר, ככה הוא כותב. זה ספר מוסלמי. הסיפור הזה מקורו בספר מוסר מוסלמי. מצאתי באחד מספרי המוסר. אז מה, בגלל שזה מוסלמי, אז הוא לא יכול להגיד דברים נכונים? יכול להגיד דברים נכונים. הוא שמע האמת ממי שאמרה. מי אמר את המשפט הזה? הרמב״ם מביא את המשפט הזה. הוא שמע לחק ממן קהלה הוא. אבל מאיפה הוא לקח את המשפט הזה? מאבול עבאס, דודו של מוחמד. כן? שזה עצמו ראייה, הוא שמע האמת ממי שאמרו. כן. טוב, כן. אז כשקמו קראים בעם ישראל, אז הרבנים היו צריכים להתייחס גם אליהם. למה, מה קרה שהם קמו בכלל? בזאת עסקנו כשלמדנו את תולדות התורה שבעל פה ההלכתית. נכון? נכון. אז למדנו על ענן בן דוד ועל בנימין הוונדי, מה אתה זוכר? עכשיו בואו נתחיל עכשיו להבין מה קורה בתקופת הבן של אלממון. הבן של אלממון היה גם חליף, ושמו היה הרון הרשיד. עכשיו אני רוצה לציין שבבית אל-חיקמה של אלממון היו 100,000 ספרים. לא עותקים שונים של אותו ספר, 100,000 כותרים. באותו זמן היה באירופה קיסר בשם קרל הגדול, המכונה שרלמן. והוא הצליח לאסוף 120 ספרים בארמונו, כשהוא גם דרש שיהיו בארמון 6 נזירים יודעי קרוא וכתוב. זה מראה את ההבדל שיש בין העולם המוסלמי דאז לעולם הנוצרי דאז. מה אתה אומר? נו. אה, יפה. איזה מספר? כן, מה אתה אומר? באותם הימים זה הייתה שקיעה תרבותית שאין כמוה. זה אחרי שקיעתה של האימפריה הרומית, ובעצם הברברים השתלטו. בכמה מנזרים פה ושם היו ממשיכים להעתיק כתבי יד מהזמן העתיק, אבל הכל היה מלא בורות שאין כמוה. היהודים ידעו לקרוא ולכתוב, זאת הסיבה שהם השתלטו על המסחר. בזמן מה? תלוי על איזה יהודים אתה מדבר, אבל זה פחות או יותר מה שהיה, כן. זה בכלל גם הייתה ירידה דמוגרפית שאין כמוה. כן, היו מחלות, היו מלחמות, בקיצור, אירופה דאז זה בערך ג'ונגל. כן, פחות או יותר. זה לא שלא נשאר איזשהו זכר לחוכמה העתיקה, הכל היה בעיקר באימפריה הביזנטית. שם הכל נשמר, איכשהו. בסדר? טוב, אז בקיצור, אנחנו מוצאים אז בבגדד דמות מרכזית מאוד, רבנו סעדיה גאון, בזמן החליף הרון אל-רשיד. ורבנו סעדיה גאון, כבר התחלנו ללמוד עליו, וראינו מה המפעל הספרותי ההלכתי שלו, ועכשיו אנחנו צריכים לגשת למפעל הפרשני והפילוסופי שלו. בסדר, אפשר לומר, רב סעדיה גאון, מלבד רבי יצחק הישראלי, נחשב בעצם לאבי אבות כל בית המדרש הרוחני של ימי הביניים. כל סוגיה מתחילה ממנו. בסדר? וזה ממשיך עד סוף תקופת הגאונים, דרך תקופת הראשונים, עד גירוש ספרד. זאת היא התקופה שאנחנו נעסוק בה בקרוב, בעזרת השם, יתברך, אמן סלע. כל טוב.